קורה. זהו, היה עיכוב קל, אבל הנה אנחנו פה. הנה אנשים מצטרפים, שומעים אותי? אף פעם לא עשיתי, ככה התחברתי מהזה של טי ניק. אז בואו נראה, שומעים אותי? מקווה שכן. הנה, מתחילים להצטרף, יופי, יופי, נחמד, כיף. אנחנו נחכה רגע לנאיה. הנה, בואו נראה, אני אכניס את נאיה. אתם רוצים שנאיה תצטרף? כן! כולם רוצים. יופי, יופי, מגניב. אוקיי, הנה, אני מצרף רגע. לא, זאת נאיה, נאיה בעצמה צריכה, נכון? כן, נאיה צריכה. מישהו רוצה לעלות אז בינתיים? כן? מי רוצה? מי הכי רוצה? יאללה, אני מכניס. אני פשוט הולך על זה, חבר'ה. אני מזמין... אני צריך להזמין את נאיה. אני צריך. נכון, נכון. תודה לכם. אני מזמין את נאיה. זהו, היא הוזמנה. אז מה אתם רוצים לדבר? מה נשמע? איך אתם? זה מאוד מוזר. אני מדבר לעצמי. וזהו. תכתבו לי בתגובות. אופה, הנה נאיה. איך אני מכניס? נאיה, קדימה. נאיה, הזמנתי אותך. מצטרפת? אופה. רגע, הנה. הנה נאיה. ראיתי, שרתי אותך, נאיה. נאיה, את מקבלת? אופה! יש! עשינו את זה! עשינו את זה. זהו, השתלטנו על טיניק, חבר'ה. השתלטנו על טיניק, ראשון. רגע, אתה שומע אותי טוב, תגיד לי? אני שומע אותך מצוין. שנספר להם כאילו את הסיטואציה שקרתה עכשיו? נספר להם. קדימה, לכי על זה. אני, את תתחילי, אני כאילו... אני כזה... אתן אינפוטים. רגע, שנייה, אני אתקן רגע את הפריזור, ואז אני אספר, בסדר? אז אני אתחיל בינתיים שנאיה מתגנדרת. כן. אנחנו בדיוק עכשיו שימחנו ילדים פה במלון... איך קוראים לו? איזה מלון? לא זוכר. לא זוכרת? כן. אנחנו שנינו לא זוכרים. אבל זה לא משנה. מה שמשנה זה שהנה הם עכשיו עם ילדים, והם היו מהממים ברמות. הם היו כולם מ... איזה פדיחות? לא. אני גם... זמרת סופית. נכון, נכון מאוד. והם היו חמודים, וואו. נכון. והיה ממש ממש כיף, שרנו איתם וזה. ואז מהר מהר תקענו שניצל, ורצנו לחניון. לשתי מכוניות נפרדות, ועכשיו מהר מהר סיימנו לאכול, ועכשיו אנחנו פה איתכם. זה הסיפור האמיתי שלפני 5 דקות אני ואברהם אכלנו שניצל. נכון. עכשיו כל אחד מאיתנו במכונית שלו, במרחק כמה מטרים אחד מהשני. כן, איפה את? אולי אני רואה, אני לא יודע איפה את. מה, אתה פנית שמאלה? ימינה. אני פה חוסמת איזה משהו, אני מקווה ש... אני גם חוסם פה משהו. אבל בסדר, יאללה. עם ישראל ביחד. התאורה פה אבל פשוט נהדרת. התאורה, וואו, כן. התאורה מצוינת. ועם ישראל ביחד, כאילו אם אני חוסם מישהו, אני אגיד לו, הלו, זה... מה זה, ראית משהו? מישהי שרואה את הלילה עכשיו אומרת לי, שלום, רגע, אני חייבת... מה, אני חייב לראות את זה. היא בדיוק בסופה. גדול. טוב, מאוד מצחיק האירוע. אברהם, אתם יכולים להגיד היי שנהב, היי שנהב. מה? מה קורה? מבקשים שנגיד היי, אתם פשוט מושלמים, יאללה אהובים, תעלו את ניקול ואודל, יאללה בואו נתחיל לעלות אנשים. טוב, בואו נתחיל, אנחנו כבר מכירים את הריטואל, אברהם. בסדר גמור. אבל אוקיי, עכשיו כאילו השליטה בידיים שלך, אתה יודע איך הם מצפנים את האירוע? אני חושב, אני נכנס לפלוס, נכון? יש לי, אני רואה 74. הנה, מי רוצה? מי רוצה? יש פה כל מיני חבר'ה שביקשו, אני מכניס את רומי נאמני. אז מה שאתה מכניס, אני כזה אזכיר את כל המשחק. אחרי זה. אני פשוט... מכניס כמה שיותר, תספרו לנו איפה אתם. את עולה? לכם הימים האחרונים. מישהו עולה פה? שאלות שלא קשורות למלחמה. הכל. כדאי. זה קורה?
לא. אוקיי, היא לא עולה בסוף. זה לא אישי. לא, אוקיי. אני הולך על הבא. מי הכי רוצה? אני מכניס את רותם. רותם. רותם מגנזי. את מוכנה, רותם מגנזי? זה קורה עכשיו. אופה! יש! מה קורה? מה קורה? אתם יודעים שאנחנו מוקפים בפלמח? כן, אנחנו בואו נתניה עכשיו. אה, פעם ראשונה כאילו? לא, מזמן כבר צפינו. אה, צפיתי עוד ב-2020. או וואו. ב-2020, וואו. כן, מתחיל לעבור זמן. אני יותר ויותר שומע משפטים כמו, וואי, גדלתי עליכם. או דברים כאלה. מפחיד. שזה קצת... היי, אמא שלי פה. אפשר להתחיל את הלייב. מצוין. איזה כיף. רגע, רותם, אז אני רואה שאת, שזה שתיים במחיר אחד. מי לידך? זאת אחותי הקטנה. אוי. היי. איך קוראים לה? בסדר. בסדר? קוראים לך בסדר? בסדר קוראים. קוראים לה אוריה. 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 רותם ואוריה, מאיפה אתן? מיבני. מיבני. יבני, איך ביבני? בסדר. בימים אלו, איך יבנה עוברת את התקופה הזאת? אתם שגרים ביום? אצלנו יש מסביבנו הרבה טילים, כאילו בזמן האחרון יש פחות, אבל בהתחלה היה לנו יותר. יופי. אז זה יורד, זה משתפר, אפשר להגיד זה משתפר. ומה הסדרה שאתם הכי אוהבים? אתם לא חייבים להגיד פלמח, אבל תגידו פלמח. אנחנו גם אוהבות פלמח. כל מיני סדרות. כל מיני? כן. ואיזה עונה? מה הסדרה שעכשיו בבית אתם הכי צופים בה? פלמח. באמת? כן. אנחנו בעונה 2 עכשיו. התחלנו מההתחלה עוד פעם. תשובה מצוינת. מצוין. ואיזה עונה? איזה עונה אתם הכי אוהבים? אני אוהבת את הכי... קודם 3 ואז 1 ואז 2. אני 1. קודם 3? זה מפתיע. לרוב אומרים עוד... אומרים 1. כן, נועה קירה, למה שלוש? לא, כי גם בעונה אחת, זה בגלל שבאתם, כאילו מהולנד, עונה שתיים, עכשיו אנחנו בפרק שאמיל ואורי ראו את אלינור ואת שרה, שהם פגשו אותם אחרי חודשיים, ועונה שלוש בגלל שהקימו מדינה. וואו, זה תשובות מנומקות ויפות מאוד, רותם. תשובות, וואו. תשובות טובות, לא חשבתי על זה. נכון, עונה שלא שקרנו מדינה, סליחה, זה מנצח את הכל. מנצח, מה אפשר, מה עוד נגיד? מה אפשר להגיד נגד זה? אין כלום. נאיה, את יזאת למקס. את יזאת למקס כדי שהוא לא ייכנס לחווה. נכון, טוב, נכון. נכון מאוד. מה אתן אוהבות לעשות? אתם בעולמות המשחק והשירה, זה מעניין אתכם? אני רוקדת, ואוריה הלכה רגע, היא מתאמנת קרקע. היי, גם אני הייתי בהתאמנות. אני גם הייתי, אני רוקדת אבל. באמת? מה? לדעת לעשות פלקים, גלגלונים. פחות. הבנתי. פרש לתחום הריקוד. כן, יותר כיף. כיף. טוב, יש לך משהו, יש לך משהו ככה לשמח להגיד לכולם לפני שאנחנו מצרפים עוד אנשים? לא יודעת, לא. לפעמים לא צריך להגיד, רק לראות את החיוך הזה. זהו, לא צריך כלום. את מהממת ואתם אהובות. ברור, בטח. רגע. אנחנו מחזיקים את הפרצוף 3 שניות. הנה, זהו. יס. תודה. ביי, רותם. ביי. ביי. אוקיי, בואו נראה. יפה, יפה, איתה הטכנולוגית, היא ידעה איך לצאת ממש מהר. אוקיי, מגניב, את מי אנחנו מעלים? מי רוצה? מי רוצה לעלות? חברים? מי אני מעלה? אני מעלה את אופרי קופר. כי ככה התחשק לי, זה מה שעומד להיות פה. אופרי קופר, זו בת? כן, זאת בת. חמודה מאוד, אופרי קופר, היא עכשיו עולה, אנחנו כולנו מחכים. אני מת כבר שהיא תעלה! נו! קדימה. לא?
זה לא קורה. אוקיי. אז אחר. אוקיי, מישהו אחר. מי רוצה? אתה יודע שעכשיו כשנכנסתי, גיליתי שאתה אפילו לא צריך לאשר כשמוסיפים אותך. זאת אומרת, אם אתה לא עושה כלום, המצלמה פשוט נדלקת. זה נורא מסוכן, האירוע הזה. אתה שולח בבקשה להצטרף. אני אומרת, אני שלחתי הרי, אתה צירפת אותי עכשיו. נכון. בדרך כלל אני מנהל את האירוע. אני פשוט הכנסתי את טל. האהוב שלנו, מה קורה? בסדר. אתם יכולים להגיד לו יום הולדת שמח, יש לו יום הולדת. נכון, אני כבר חוגג 13. איך קוראים לך? יו, בר מצווה. איך קוראים לך? כפיר. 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 מזל טוב, כפיר, יא מלך, יא תותח של בר מצווה. רוצים לראות קסם? מה, קסם? כן, אנחנו רוצים לראות קסם. אוקיי, קח אותה רגע ואני מביא את הקסם. הוא מביא בינתיים? כן. אז בינתיים תספר לנו מה הקשר ביניכם. אתם אחים? אתם חברים? חברים. חברים, מאיפה אתם? רמת שופט. רמת שופט, איפה זה? ליד יוקנעם. ליד יוקנעם, בסדר. זה חור, זה חור. אוקיי, הנה הקסם. נו, אפשר לראות את הקסם? אני חייב לראות קסם. זה... אוקיי. אופה. הקלף עובר דרך החבילה. אז אני מוציא את הקלף, הוא בסדר גמור. אוקיי. איזה קסם. אתם יכולים לעשות לנו טובה? כן. אתם יכולים לגרום לכולם כאן להירשם לערוץ של סגבון המגבון? יש לו את 42 מוקרים. לגרום? אנחנו לא... לגרום לאף אחד, אנחנו לא יכולים. אתה רוצה שנעשה את הכסף? אבל אתה יכול לשלוח להם בקשה, בבקשה, במה כולה שלך. אתה אומר שזה קסם נורא גרוע. מי אמר שזה קסם נורא גרוע? כך. רגע, אז מה? תספרו קצת שנכיר אתכם רגע לפני שאנחנו רוצים להספיק להכיר פה את כולם. אז רגע, אז אתה חובב, אתה קוסם צעיר? אתה... כן. איך החלטת? כמה זמן אתה עושה קסמים? אני עשיתי איתו פעם. ביחד? הקוסם נורא דגול. הוא עושה הופעות בכל הארץ. הוא עושה הופעות בכל הארץ. הוא גם מופיע בחו"ל. עכשיו קצת מרגיש לי שאתה מסתלבט עלינו, אבל אבל בסדר. אתה קוסם, אולי כישפת אותי. כן, זה קוסם, זה מתפקידו. טוב, אהובים, אתם קוסמים גדולים והכיף אתכם. אנחנו נמשיך אל הבאים בתור. יש לכם מילים אחרונות לשלוח לאומה? מה אתה רוצה להגיד? אל תבהלו מהזקות. יפה. בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. תודה רבה, משפחות אהובים. תמשיכו להיות קוסמים. כן. טוב, ביי. טוב, ביי. רק פלמח. אהבתי איכשהו, הוא סיים את זה בקלאס. רק פלמח. אני אישית אעשה פולו, לסגבון המגבון. אוקיי. לרשם. אוקיי, את מי אני מעלה? מי רוצה? קדימה, עכשיו, אני מסתכל עכשיו בדברות. עכשיו תעלה באמת את מי שהכי רוצה. עכשיו כן. עכשיו באמת תעלה... מי שהכי הכי רוצה שיכתוב בתגובות, מי הכי מטורף על הפלמח, אני מעלה אותו, אני אחפש, אני אקליט את השם שלו, אני מכניס אותו. מי רוצה? הוא לא חייב להיות מטורף על הפלמח, הוא יכול גם סתם ממש לרצות. אוקיי, בוא נראה, אני מדבר עכשיו עם מיקה. מיקה קמחי. תעני לי בבקשה. מיקה קמחי נשמע כוכבת. את רוצה? את רוצה לעלות מיקה קמחי? אני מזמין, אני מעלה את מיקה קמחי, זהו. זה קורה. בוא נראה. מיקה. אני לא רואה. רגע. חכה, תן לה רגע. היא מתארגנת. אני לא יכול לחפש כי... מישהו ספציפי, נכון? אני יכול להזמין. אוקיי. להזמין? אני יכול להזמין, כן, כמו שהזמנתי אותך. מה, אני... זהו, אני מעלה את מעיין. אה! אתם מוכנים למעיין? כן. כולם מוכנים למעיין? תודה, בריאות, לא קיבלתי, תודה, אברהם. אז היה
היה אפצ'י? כן. לא הבנתי מה עבר עלייך. אני חשבתי רגע, לתת לך רגע, לשנייה. לכל אחד יש את הקטעים שלו. כיף קטן וחזרתי ללייב. אה, אנשים אומרים, פשוט תלחץ על השם. אוקיי. אז... לא. איך עושים? הנה, אני לוחץ. מי אמר את זה? הנה, התחלת להסתבר. תמיד יש את השלב הזה בלייב שפתאום המנהל מתחיל לדבר לעצמו. כן, שהוא מתחיל לדבר לעצמו. אז אני אמשיך לדבר לעצמי, ובינתיים אני... בינתיים... אני מראה את רוני. תקצת בתגובות. רוני נכנסת עכשיו. כן, רוני. רוני? אופה! יש! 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 מה קורה? רוני רוני, מה נשמע? בסדר. מאיפה את? בת כמה את? מאיפה את? אומייגאד. אני משקרת. זה בסדר, אפשר להגיד, זה אף פעם. מה זה? אפשר מה? אפשר להגיד לך. את שומעת? בואו נכיר. אז עכשיו יש לך בת מצווה? מה? את בת 12? עוד לא. היא קטועה, נכון? אני לא כל כך... כן. נכון. אבל אנחנו נשרוד את זה. אבל אנחנו נשרוד את זה. רגע, למה את ככה מתרגשת? ראית פלמח? למה את ככה אומרת, אוי מיי גאד, אוי מיי גאד? פעמים ברצף. כמה פעמים? שבע? וואו. מה זה? את כל העונות? איך יש לך זמן לדברים אחרים גם? וואו. זה המון המון. זה 95 פרקים. לא, אני אגיד לך בדיוק, רוני. זה 85 פרקים כפול 7. זה המון. מי זאת לידך? זאת חברה שלה. שלום. מה קורה? איך קוראים לך? קוראים מאיה. מאיה. רגע, ומאיפה אתם? מזכרת בתיה. מזכרת? זה לא מזכרת בתיה. איך במזכרת בתיה? תספרו לנו איך אתם, איך עוברים שם במזכרת בתיה. כן, נפלתי אל מול הבית ויש לה חלונות מנופצים. למי? למאיה? לי. תהי ליד הבית. אבל מאיה נראית לי על מורל גבוה. נכון. שתדעו, אנחנו נכנסה. אני צורך. אני פה ראשונה, בגללך. יו, אני לא שומע. כן, את קצת מקוטעת לנו. רוני, אז יש לך איזה מילים אחרונות לקהל או לך? מילים אחרונות. אבל מה חברות? מחנים את החושך. שלם! פגז! וואו! מעולה! יפה. אוקיי. מעולה! לא להרוס. רגע, תמונה. יאללה. יס! ביי. ביי ביי. ביי רוני. הפלמח. איך אני אוהב אותך כל כך, אני תמיד חשבתי שזה בדיחה שלנו, ואז נזכרתי שזה הופיע בטלוויזיה. נכון, זה כבר נהיה, זה מתערבב, הבדיחות הפנימיות והזה, כבר לא יודעים כאילו מה... מה זה מה. כי אתה צעקת את זה, נכון? בעונה הראשונה. כן, אורי מלמד אותי את זה בקרב קפאפ. נכון. ואז... אתה יודע מה הרשות הבאות של קפאפ? של קפאפ? זה... קרב, וואו, אני לא זוכר, תתני
זה קרב, זה מתחיל בקרב. זה לא ספק קרב. זה לא ספק קרב. קרב פ... די, אני עייף, נעיה. קרב פנים אל קרב פנים. קרב פנים. אני ידעתי את זה. אני ידעתי את זה. יש בזה מן ההיגיון. יש בזה. אני מעלה... אוקיי. מי עוד רוצה? מי עוד רוצה? רוצה? אני מעלה... אני גולל עכשיו אחורה ככה. בבקשה, כן. נפתיע מישהו שכאילו שלח בקשה. כן, כן, אני מפתיע מישהו עכשיו. עכשיו שעושה שופו, רואה טלוויזיה, ופתאום תדלק לו המצב. אני עכשיו מפתיע מישהו. אני גם לא אומר את מי אני מעלה, אני פשוט מעלה, זהו. ואז הם לא ידעו, הם בכלל יהיו מופתעים. עד עכשיו אמרתי. הופה! יש! מה קורה? היא לא נראית לי כל כך מופתעת. לא, מה, מיכל, את ידעת? מה? ידעת שאתה לי? לא. תאבד שלו, יש פה מלא אנשים. וואי, אבל לא רואים את נאיה. מה נשמע? רגע, מה, מאיפה את? ספרי לנו על עצמך. אני מחיפה. אני חיילת בחיל הים. וואו. כן, באגף מבצעים של חיל הים. כרגע אני לא בבסיס אבל, כי הייתה, היה איזה בעיה עם ההגעה לשם, אז בסוף זה לא הסתדר. ועכשיו כבר בלגן להגיע לבסיסים, אז קיבלנו הוראה להישאר בבתים. כן, אז... רגע, ומה, מה, איך זה הולך עכשיו בחיפה? יש מלא, כאילו, אזעקות וכאלה, או שרגוע? בסופה שהיה, היה איזה כמה אזעקות. כן, היה קצת בלגנים. אבל, כן, אנחנו במקום מוגן כזה, עם מקלט והכל, אז אני בעיקר עובדת גם דרך הטלפון, אז אני מנסה להיות כאילו על כל העניינים. מה, כאילו מצבה? כאילו דרך הבית? כן, התפקיד שלי כאילו זה די מסווג, אז כאילו אסור להגיד, אבל בתכלס כאילו אפשר גם, גם יש דברים שאפשר גם לעשות דרך הטלפון אם אתה לא נמצא. שווה. רגע, אני חייב לשאול, איך זה? את רואה פלמח כאילו? את האמת שכן. לא סיימתי, אבל התחלתי לראות, כן. באיזה התחלת? אברהם, אתה מבין? אנחנו לפני כמה ימים היינו בצפון, ואיזה אימא אחת ביקשה ממני לעשות ברכה לבעלה שעכשיו בדרום בכיתת כוננות. לא, האמת זה קטע פלמח, באמת רואים את זה מכל הגילאים, אבל תמיד מפתיע לי, כאילו, לראות חבר'ה כזה, כאילו, בצבא, בני כיתה י"ב, צבא, כאילו, זה תמיד... מפתיע. כן, אני בת 20. בת 20, יואו. אז רגע, אקט? אני התגייסתי לפני משהו כמו שנה, כן. אני מתנדבת, אז התגייסתי בגיוס מאוחר כזה. אוקיי. אז בעצם גם עכשיו את מתנדבת? כן, פשוט עכשיו... בגלל כל הבלגן עם המלחמה וזה, זה כרגע יותר מסובך להגיע לבסיסים. ונגיד מי שכאילו היה באזור סיכון או משהו כזה, זה היה קצת בעיה לנסוע מבחינת תחבורה ציבורית וזה. למרות שיש מתנדבים, הסעות, אני יודעת כי אמא שלי רצה בכל הארץ, בכל מקום. עשיתי את החייל הזה, עשיתי את החייל הזה. לא, אני... לא הבנת, אני מתנדבת בשירות לצה"ל, כאילו כמו חיילת, פשוט נחשבת כמתנדבת על תקן רפואי. לא, ברור, אני אומרת שעכשיו, כמובן שאין הרבה תחבורה ציבורית, אבל יש המון מתנדבים שמתנדבים להסיע חיילים. כן, ברור, אבל כאילו אסור לנו טרמפיסטים וזה, כאילו, את מבינה? ברור. רגע, אז מיכל, יש לך איזה שם... מילים אחרונות לקהל, איזה משהו להגיד לנו, לילדים שצריכים. כן, בטח. קודם כל, שיהיו חזקים כולם, גם הילדים והכל, ושתדעו שהצבא עובד מאוד מאוד קשה ושומר עליכם. ושאומנם זה נראה שיש מה לדאוג והכל, אבל שיהיה בסדר.
תהיו חזקים ויהיה בסדר. עוד שיר. איזה כיף. תודה. אותי הרגיע. תודה, מיכל. אני... אנחנו יכולים לעשות תמונה? ברור. לשם כך התכנסנו. רגע. ביי. תודה רבה. ביי. ביי ביי. יש לי תחושה שמיכל היא מאוד בכירה. היא רצינית. מאוד. אני בשוק. יואו! שלום. מה קורה? בסדר. אתם יודעים שניכם, אני פגשתי אתכם. מי זה? גליה, אני נשבעת שאני מכירה אותך, אלוהים. נכון, כי גם אני הייתי איתך בצילומים של מקיף. נכון. וגם היית בהצגה. נכון. אחר? נועה רבימה. פרצוף מאוד זכיר, אברהם, איפה אתה? אז בית, גם פרצוף, וגם זה, הקיר המפורסם, אני זוכר. הנה. אני זוכר, מה זה תיקוי? את הקיר הזה אני לא ראיתי. כן. יו. רגע, אני אראה לך אותו. הוא גדול מאוד. בוא נה, תקשיבי, את צריכה למלא לוטו, כאילו, זה סיכוי מטורף. אני כתבתי לך 50 שיר, אתה ראית? 50 שיר? לא. כתב בתגובה שלך, תצרף אותי. יצא פוקס, אבל כתב ממש השקעתי. רגע, אפשר לראות את החמשיר? כן, רגע, כתבתי אותו למעלה. את יכולה להקריא אותו? כן, כן, אוקיי. אבל תקשיב, אני חרטטתי, כאילו, זה לא רמה. יש לי יותר טובים מזה. קדימה. אברהם, כל כך רוצה... הבנתי, אוקיי, מה כתבתי? הבנתי, הבנתי. אברהם, אני כל כך רוצה שאפילו כתבתי לך חמשיר פצצה, אתכם אני ממש אוהבת, ועד כדי כך, בטן שלי כואבת. בבקשה אותי תצרף, אתה ממש לא תתחרט, אני שחקנית כמעט כמוכם, ואז לא מצאתי חרוז. וואו, טוב, זה... מעכשיו זאת הרמה. מי שרוצה לעלות ללייב, חמשי. תגיעו לרמה. זהו. סתם, סתם. אני כמעט כמוכם, ושיהיה לכם... אחלה של... תוכן... כן, אני חשבתי תוכן, אבל זה לא עבד לי. זה לא עבד לי. רגע, אני רוצה להבין מה יש על הקיר המפורסם. זה כאילו פוסטר? כן, רגע, אני אראה לכם את שלכם. הנה, פה יש... רואים? את שווה נפשי. וואו, בת כמה את, גל? 15. ומאיפה את? פרדס חנה, אם אתם מכירים, זה די חור. אז איפה זה כל האהבה הזאת לתיאטרון בגיל כל כך צעיר? בעיקרון, זה התחיל באהבה למשחק במצלמה, לפסטיגל. התחיל באהבה לפסטיגל, אני ילדת פסטיגל. הכל התחיל בפסטיגל. כן, בדיוק. פסטיגל, כשראיתי את רן דנקר ומייקל לואיס בשיער ארוך. פסטיגל זה הפסטיגל הכי טוב שהישראלים המציאו לדעת. כן, פסטיגל זה באמת, לא חושב שיש עוד משהו דומה לזה. כן, לא נראה לי. הפסטיגל הראשון שהייתי זה היה שהייתי בת שנה. ואז המשכתי. וואו. והיית בכולם? כן. מה? וואו. היית בכל הפסטיגלים מגיל שנה? כן. מה הכי טוב? אני הכי אוהבת את לילה מטורף בפסטיגל. פסטיגלים שראיתי. כי אני אוהבת גם את גיבורי על בפנטזיה, אבל כאילו לא ראיתי אותם, לא נולדתי. מה זה לילה... זה כמו כאילו הלילה מטורף במוזיאון כזה? רגע, מה זאת אומרת? לא נולדת בפסטיגל פנטזיה? לא, נולדתי כאילו... אני נולדתי בנובמבר, ממש כאילו בתל של הפסטיגל, אז אתה ראשון לא... אוי! אוי, אוי, אוי! כאילו, פסטיגל, הלב כזה. אני ממש מרגיש זקן עכשיו. גם שזה הכישרון הכי גדול. מה זה, מה? מה? הכישרון הכי גדול שלי זה לזהות שירי פסטיגל. כאילו, משנייה ראשונה אני יכולה לזהות כל שיר. באמת, אני מטורפת בזה, אני משהו מיוחד בזה. אוקיי, אני אנסה. מוכנה? אני מתחילה לשיר שיר. כן, אוקיי. רגע, את מזהה לפי השירים או השמות והשנים? מה זאת אומרת? את מזהה איזה פסטיגל זה לפי השיר שאני שרה? או אם אני אומרת שזה פסטיגל, את מזהה איזה שנה זה. אני יכולה הכל. אבל כאילו 2004 ומעלה, אל תלכי רחוק מדי. אוקיי.
תתחיל. אני יורח חץ ופוגע. אתה מנצח. לא, אבל אני כאילו יכולה לפי המנגינה, לא לפי מילים, לא, באמת זה מרשים, גם תקשיבו, העליתי את זה... אני יודעת רק את המילים. העליתי שרון טיקטוק אחד המשקיעים וזה לא התפרסם לי, אבל לא נורא, אני יודעת שהוא עלה שוב. תראי, גליה, זה כישרון ממש יפה. זה כישרון מדהים, מה שיפה בו זה שהוא נחוץ, והוא ישמש אותך... אפשר לעוף איתו רחוק, אבל ישמש אותך המון. אנשים הולכים או עושים תואר, זה, משפטים, עניינים, מה את מזהה? כל שיר של הפסטיגל בשנייה אחת, מה, ניצחת? לדעתי, באמת ניצחתי. וזה חשוב שיצא מהלייב הזה, חברים, לכל אחד יש כישרון. וככל שהכישרון יותר ספציפי, ככה הוא יותר מדהים. אני גם יודעת את זה, אני יכולה לשאול שאלה? כן. בבקשה. אוקיי, מה אתם מעדיפים? תיאטרון או מול מצלמה? תיאטרון או מול מצלמה? נאי, את קודם. אני קודם. וואי, זו שאלה ששאלו אותי כבר באיזה זום לפני יומיים. זה משתנה. אפשר לענות שאלה מתחכמת? כן. זה משתנה. לפני שנה זה היה מול מצלמה, עכשיו נראה לי אני... כאילו, אני... נגמור לבחור בין אבא ואימא. אבל אני אוהבת עכשיו ממש תיאטרון, כי אני עושה את זה הרבה, ויש בזה איזה... שהוא כאילו אנדרנלין כזה, שפעמים אין במשחק מול מצלמה, כאילו לפני שאת עולה להופעה, אז יש כזה אש בעיניים. אבל גם לקולנוע יש את הקסם שלו. אז עכשיו, אולי עכשיו אני בפייס של תיאטרון, נדבר עוד שנה. אני... אוי. אוי. תורך. הכל בסדר שם, נאיה. מה? כמה, אני נראה שנפל לך הטלפון, נאיה. אולי לספק נפל. אברהם, תורך. אני זה גם בא לי בתקופות, אני לא מזמן סיימתי תקופה של, גם של כזה תיאטרון הרגיש לי, אבל לאחרונה אני מאוד מתגעגע למול מצלמה, אני אוהב להיות על סט, התחושה של סט זה מאוד כיף לי, אני מאוד אוהב פשוט להיות בסט, עם מצלמות וכולם עובדים וכולם בשביל מטרה אחת. ואני אוהב את העבודת צוות הזאת של על סט, וגם זה מרגיע, אני אוהב כאילו שאפשר לעשות כמה טייקים ויש זמן, וזה יחסית, כן? אין באמת הרבה זמן, כאילו אין בכלל זמן, אבל זה לא כמו תיאטרון. ואני אוהב את זה שאפשר לעשות כל פעם משהו אחר וכאלה. זה כיף. יאללה, גליה, אנחנו ממשיכים במסע. אנחנו נמשיך הלאה. אתם יכולים, רגע, יש לי חברה שאנחנו עושות לייבים בדרך כלל ביחד, עכשיו, פה בגלל שאתם שתיים, זה מסובך אם היא נוסעת ביחד, והיא כועסת עליי, כותבת לי בתגובות. אתם יכולים לצרף אותה, זה... וואי, איזה מהר את מדברת, שוב. אוקיי, יש לי חברה שתמיד אנחנו עושות לייבים ביחד, והפעם לא צרפתי איתה באותה זמן איתי, כאילו לא אמרתי לכם, בגלל שאנחנו יותר מדי, זה מתבלבל, אם זה אחד זה נורמלי, אבל ככה זה מלא, אז היא כבר כועסת עליי, אתם יכולים להעלות אותה אחריי? מי זאת? תחפש אותה, תקשיבי, זה לא פשוט, יש איזה 100 ומשהו בקשות. אני רק מנסה, שהיא לא תהרוג אותי לגמרי. קוראים לה אגם דין. טוב, בסדר. אגם, אוקיי, נעשה. תודה רבה, הייתם מושלמים. ביי, גלי. ביי. אוקיי. רגע, אברהם, אתה רץ. אתה רץ. אני רץ? שנייה. תן לי להתארגן לאורח הבא. אוקיי. לא, זה ייקח זמן. זה בינתיים לי. תקשיב, גליה גם הייתה פה בלייב הקודמת, אני יכולה להישבע בלייב הקודמת. היא הייתה, אני ראיתי אותה גם. כן. בוא נראה. אני מעלה פה מישהו. ייי! שלום! מה קורה? שלום! מה קורה? גם אותה אני מכירה דרך אגב. באמת? נכון. מה זה? תקשיבו, תוסיפו את אודל וניקול מיד. וואו. אוקיי. איזה ישר פקודות פה. רגע, איך אני מוצא אותה? מי אלה? מה... תרשום, יש אודל רוזוליו וניקול איספאם. יו, אימא, אני רואה את זה. אודל מה? רוזוליו. אודל רוזוליו. בואו נראה. יש. בוא ננסה. נאיה, את קצת...
החיים שלי. יש! מה קורה? איזה איחוד! זה קורה. איזה כיף. עכשיו אנחנו עבודה. מה קורה? מה קורה, בנות? ברוך השם, מה איתכם? מה איתכם? בסדר, מה הולך אצלכם? בסדר. מה, מאיפה אתם? רחובות ואני מבת ים. בת ים. אה, מרחובות ובת ים, נכון. ואיך אתם... ואיך אתן שורדות את הימים האחרונים? קשה, אבל גם היה לי יום הולדת ביום. יום אחרי שהתחילה מלחמה בשמיני. אגב, היה נו. אז מה עשיתם? עשיתם משהו? מה? הצלחתם לחגוג בכלל או ש... תכננו לחגוג לה ובסוף הכל התבטל. כן. עכשיו גם... אנחנו פה נחזור, כמו שהקודמת נחזור. נכון, בשישי. דחינו את החגיגות. למי? לירדן. לאייל. לאייל? אתם, אתם מעלות מאיפה? איך אתם מעלים? מה? ממתי אתם חברות? איך הכרתם? שנה שעברה דרך נאיה. דרך נאיה? מה זאת אומרת? תקשיב, אני מכירה אותה טוב, אומרת לך. אנחנו חברות, חברות שלה. וואו, אוקיי. דרך נאיה. הם היו... אתם רוצות לספר לו בכמה הצגות הייתן? שלא תדעי. תקשיב טוב. בבקשה, עודד, לבמה שלה. אני? טוב, הייתי בהרבה, ו... מה אני אעשה? אבל הייתי גם כמה פעמים שאתה היית, וכמה פעמים שעמית היה, וגם רן. לפחות 15 פעם, אמרו. 15 פעם? את זוכרת שאמרת לי פעם 14? זה באמת היה פעם 14. בדיוק פעם 14. בדיוק. וואו, בחיי. הרגשתי. יו, איזה כיף. וואו, 15 פעם זה הרבה. גם היינו ניצבות במקיף. הנה. וואו, אז ממש אתן חברות. יש לה אפילו תמונה. הנה, החוצה נאיה. יואו! כן, גם לי יש, אבל אני לא איתה. היא בכביסה. טוב. יש לכם משהו שאתם רוצות לשאול אותנו, להגיד לפני שאנחנו... עבר פה משהו שרגע בקושי זה כלי יס. לפני שאנחנו עוברים לבאים, יש משהו שאתם רוצות לשאול, או אותנו, למסור לכולם משהו? מה נמסור? מה נמסור? טוב, בעזרת השם, ושם... אמן, בעזרת השם. מהר, ושכולם יהיו בריאים, ושהחיילים יחזרו הביתה. כל החיילים יחזרו בשלום, בכל הנהדרים. אמן. אמן. אמן, אמן, אמן. הגילים שלך, זה אין לי אותם עכשיו, הם פה בקופסה, כמו שאמרת לי בפעם הקודמת. טוב, אהובות. שמתי לב שאת עם הגילים של הלב. תודה רבה. ביי, בנות. ביי. ביי, יוש, תודה. אתיה עליכם, אתם מכירות את הגבל. ביי, יוש. ביי. רגע, שנייה, יש לי פה. כן. לא רוצה לראות אותי? אני מאוד רוצה, מה נשמע? אני פה בלייב, את רוצה להגיד שלום. היי, מה קורה? חיים. יש פה מלא אנשים. בארץ? מכל הארץ, מניקולודיון. את מכירה את ניקולודיון? את הערוץ ניקולודיון? לא. לא? או, למדתי לך משהו. הנה, למדת משהו. אתם רואים? בלייב לומדים דברים. יאללה, תגידו. רגע, איך קוראים לך? גלית. תן לי להכיר, אני אברהם. אברהם, נעים. וכל עם ישראל צופה בך עכשיו. יש לך משהו למסור לעם ישראל? בעזרת השם, תחזיקו מעמד, רגע, לא רואים אותך. הנה, שמעו, אברהם, שמעו. תחזיקו מעמד, תהיו חזקים, בשורות טובות. תודה, גלית! גלית, תודה רבה. יש לנו אפשרות לתרום לאדם חולה? בטח, מה? אני אתרום בינתיים, ואתם תמשיכו, אני אמשיך את השיחה. רגע, אז אני משתלטת על הדבר. רגע, אני מסתגלת פה על ה... בבקשה, תודה. שלום. יש! הכל קורה. מה קורה? אני פגשת את ידן, זוכרים? מתי? במשמר העמק.
במשמר העמק, באיזה יום היינו? בשישי. בשישי? מה, בצפון? כן. יו, איזה כיף היה במשמר העמק. וואי, היה הכי כיף במשמר העמק. היה באמת הכי כיף. וואו. הכי הכי כיף. ממש היה כיף. עשה לי, נכון? רק לא הספקנו לקחת פיצה בסוף. וואי. לא הספקת? חייבים לנו איך הפיצות שם, הם היו נראות, וואו. שבועות? אז מה קורה איתכם? אתם עדיין שם? אני מקיבוץ אחר, אני באתי רק לבקר. מאיזה קיבוץ את? אין השופט, זה לכאן. אין השופט. רגע, ומה, בת כמה את? 15. ואת מה, את בעולמות של המשחק וכאלה, זה מעניין אותך? לא. את רק צופה. אז מה יש לך תחביב מוזר? אני רואה מלא סדרות, כאילו בלי סוף. אני רואה שיר שלנו. יפה. שיר שלנו, וואו, אני כל הזמן. מה, יש את זה בטלוויזיה? לא, אני רואה מהיוטיוב. ומה עוד? מה עוד ראית לאחרונה? כן, מה עוד? דני הוליווד. את אוקיי, את באולד סקול. בניב, האמת, דני הוליווד. כן. דני הוליווד. רגע, בעיקר סדרות בעברית? גם וגם. מה לא בעברית? באנגלית? בלעז? אני רואה המאה, אתם מכירים? The Hundred. כן. אח שלי ראה, נכון. הייתי לבן אבל. זה שנשאר 100 אנשים בעולם או משהו כזה? מה זה דבר הזה? סוג של כן. כן. וואי. ומה היית אומרת הסדרה הכי טובה שראית? השיר שלנו. הרבה יפה. על מה? כן. רגע, ואת מי, במי, נכון, התאהבת שמה באחד הבנים? במי התאהבת? במי? רן דנקר? מה קורה? האמת, אברהם, יש לי וידוי. כן. אברהם באדר. כן. אף פעם לא ראיתי השיר שלנו ולא דני הוליווד. וואו, טוב, נאיה, נראה לי זה הזמן שלך לצאת. נאיה. היה כיף, נאיה. היה לי את מהמם. ראיתי האי, ראיתי השמינייה. הייתי פשוט, אני חולה על האי. אבל כאילו את הפרק הזה פספסתי, של דני הוליווד והשיר שלנו. לא ראית כלום באותו זמן? למה לא ראית? אני לא זוכרת מה קרה באותה תקופה, שמנע ממני לראות את זה. אבל רגע. זה נעלם לי בדפי ההיסטוריה, ועכשיו אם אני אצפה זה לא יהיה כמו כולם, כי זה לא יהיה לי נוסטלגי. נראה לי שפשוט היית... כאילו... לא שמתי לב! כן, לא שמתי לב. פשוט זה התפספס לך! התפספס לי! זה קורה, זה קורה לפעמים. הנה, ואפילו הדר פה רואה דני הוליווד. אני רואה חממה, גליס, סול. יפה. רגע, אז יש לי שאלה. האי או השמיניה? האי? האי? אני בהשמיניה. אני בהאי גם. באמת? כן. לא, השמיניה? מה? הייתי מהילדים שכל היסודי היה להם פה את הסימן מסע בזמן. כל הזמן ציירתי כאן. יואו, את ילדה של פעם, אדר. נכון. איזה כיף איתה. תקשיבו, בראשון לנובמבר, ההצגה שלכם, אתם אמורים לבוא לבית ספר שלי. באמת? כן. ואני לא יודעת אם זה יקרה בגלל המצב. מה, אנחנו אמורים לבוא לבית ספר שלך לעשות ההצגה? כן. די. טוב לדעת. כן, טוב לדעת. אני אשים בלוז. כן. מצוין. מה, בראשון בנובמבר את אומרת? כן. תראי, היו אמורות להיות לנו הצגות, האמת, מה-17 עד ה-21 באוקטובר, והן התבטלו. נכון. אבל אולי יהיה בראשון בנובמבר, אולי לא, אבל גם אם לא, אנחנו עוד נבוא, אל תדאגי. הנה מישהו פה כותב, יומני הערפד, זאת הסדרה הכי טובה. יומני הערפד, ראיתי. אתם מאשרות? רוצים לשמוע וידוי? כן.
אני לפעמים, כשאף אחד לא ראה, ראיתי את בנות הווינקס, כי אהבתי את התלבושות, ואז מהר יצאתי. מהר. בנות הווינקס הייתה סדרה חבל על הזמן. לא טעית, אתה יכול להיות שלם עם אברהם הקטן. בנות הווינקס, וגם מה עוד ראיתי? אהבתי סקורה. מה סקורה? לא? זה של זקנים כבר. לא משנה, סדרת אנימה כזאת, סקורה היא כזה לוחמת. מישהו, מי ראה בסקורה? אתם יודעים מה עוד היה טוב? אני לא יודעת הדר אם תכירי. H2O. ראיתי את H2O? כן. לא. יואו, זה היה החלום שלי להיות בת ים. והם אומרים כזה, oh no, נכון? נכון, איזה כיף. אופה, סקורה לוחים את הקלפים, יש פה חבר'ה בסקורה, הנה, אני ראיתי סקורה, כן, כן. אז שתדעו שיש סדרה כזאת, אני לא המצאתי את סקורה. טוב. היא פשוט של בנים. אדר, יש לך שאלה, בקשה, ברכה, תפילה? לא. לא. מילים אחרונות, לצופים בבית. אפשר לעשות תמונה. תודה. יאללה. ביי, אדר. ביי. טוב, אנחנו כבר בדקות האחרונות, אבל... אנחנו בדקות. האחרונות. כן, אני פה על הלוז. אני אומרת, יש לנו זמן עוד אחד, שניים. עוד אחד. זהו, בוא נראה אם זה קורה. אני... צריך גם בן, צריך גם בן. אה, נכון, צריך בן. אוקיי, עכשיו זה עומד להיות בן. אתם מוכנים, בנים? זה עומד לקרות עכשיו. אני מצרף. בוא נראה. אני אצטרף פה, בוא נראה, רק רגע זה קורה, אוקיי, זה עכשיו קורה חברים, אתם מוכנים לזה, לאורח הכבוד, זה עומד לקרות, עכשיו, בוא נראה אם הוא נכנס, לא, הוא לא נכנס, אוקיי, בסדר, אז זה לא הוא. בסדר, לא חסר, לקרות. לא חסר, אנחנו לא נכנסים. אוקיי, הנה, עכשיו זה קורה. טוב, בואו נראה. קדימה, חברים! יש! יש! מי זה פלג? דוק! פלג? אימאלה! אימאלה! מה נשמע? פלג! אנחנו לא שומעים אותך. זה נתקע לנו, יואו. זה נתקע? מאיפה אתם? מה קורה? הנה, תמיד, מהאטלית. פלג. אני. מה קורה? מי איתך? אני. רותם. רגע, רותם, מה הקשר ביניכם? אני ראיתי אותך, אני ראיתי אותך מתישהו. כן, כן, אני ראיתי אותך כמה פעמים. יאי. מה זה? אני אמרת לך, היום אנחנו בלייב חברים. מה קורה? נאיה, את מכירה את כולם. לא, זה פשוט תיקרות. כל מי שמעניין. וואו. רגע, איך רגע, אז פלג, רותם, מאיפה אתם? כמה אתם? אטלית, אני... אנחנו מאטלית. אטלית, צילמנו שם. את זוכרת, נאיה? כן, במחנה מעפילים. נכון. נכון. טוב. רותם, קיה. רגע, ומה הקשר ביניכם? אחים. אתם אחים? יואו. כמונו. כן. כן, כמונו תכלס. הייתם קונים... אחים ההולנדים. כן. אחים ההולנדים. הרבה חושבים ש... כן, הרבה חושבים שאנחנו אחים במציאות גם. זה קורה. רגע, אז מה איתכם? מה אתם עושים בימים אלה? איך אתם מעבירים את הזמן? בבית. בבית, בטלפון, חברים וזה. כל היום בטלפון? אבל מה עושים בטלפון? אתם קוראים כתבות, אתם משחקים פרוט נינג'ה, אתם רואים פלמח, מה אתם עושים? הכל. הכל. רואים סדרות, כל מיני. ומה אם לצאת מהבית? אתם עושים את זה לפעמים? אני קצת. כן.
עצים. כן, כן. כן? מה, ספורט וכאלה? גם. איזה ספורט אתה הכי אוהב? כדורגל. אז אתה גם רואה כדורגל? כן, שתינו רואים. מה איזה קבוצה אתם אוהדים? מכבי חיפה. מכבי חיפה. וואלה, זה כולם אוהדים את מכבי חיפה, כאילו זה לא קשור לאינטה. מהקליט, מה? נכון. זה ברור, הקבוצה הטובה בישראל. הם באמת הכי טובים. אבל... הם הכי טובים, מכבי חיפה? סתם אמרתי את זה, אין לי מושג. הם הכי טובים? כן, כן. לא, מה עם הפועל באר שבע? הם לא גם טובים? הם סתם גרועים. הם סתם גרועים! כן, כן. אוקיי. אהבתי את הרוח לחימה. יס. אני בעיקר רואה בחול, האמת. אתה רואה ליגה אנגלית וכאלה? גם. לא. לא, אני רואה. בסדר. טוב, חברים. מה זה? אני רואה את מנצ'סטר יונייטד גם. מנצ'סטר יונייטד. נאיה, את מכירה את מנצ'סטר יונייטד? אני מכירה את ברצלונה. את ברצלונה. נכון. אין על ברצלונה. יואו. רגע. יש לי שאלה. מה? איך אתם מכירים? כן, שאלה. מתי כבר תשתתפי בפסטיגל? שאלת השאלות, רותם. באמת שאלת השאלות. האמת, אני אגיד לך, אני לא יודעת. הייתי שמחה. אבל גם עכשיו אני לומדת, אז אני לא כל כך יכולה, אבל גם עוד לא מספיק הזמינו אותי, אז אני יכולה להגיד שזה בגלל שאני לא יכולה, אבל גם בתכלס לא מספיק הזמינו אותי. למה? בוא נאחל כולנו, נחזיק אצבעות, פסטיגל הבא, פסטיגל הבא בעזרת השם. לא, אבל אני לא יכולה. אני מחזיק... אצבעות בכל מקרה, וזה יסתדר, זה לא מעניין אותי הלימודים שלך. עוד שנתיים. עם ישראל רוצה אותך בפסטיגל. יאללה, תפתחו את עצומה. אני אחתום. יס. טוב, אהובים, כיף לראות אתכם. ממש. רוצים לעשות תמונה? בוא נעשה תמונה כולם. הנה, אני גם עושה תמונה. יאללה, תמונה. רגע. יס. יש לנו. ביי רותם, ביי. ביי, אהובים. ביי. טוב, אנחנו הגענו לסוף. עשינו את זה, עוד שעה עברה לה. שעה של לייב, של כיף. רגע. אנחנו מתקתקים את השעות האלה, אמרם, זה עובר כמו... ברגע, פשוט ברגע. עכשיו אנחנו צריכים לפתוח תוכנית אירוח. אז אני גם בעד. אתם בתגובות. אני אלך לדבר רגע עם האנשים שמנהלים את ה... בסדר? צריך. צריך. אבל ניפגש בתוכנית האירוח שלנו. תודה שהייתם איתנו. אוהבים אתכם. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. ביי, אהובים. ביי.